שלום, שמי איילה יפתח ולבה, ואני מרגישה עונג וכבוד לקרוא משיריו של אברהם רגסון ידידי, והשיר הבא שבחרתי הוא לזכר תינוקו ידידיה שמת. שם השיר ביאליק ואחי הקטן. ילדה מדברת. לפני חודשיים מת ביאליק, ולפני שבוע אחי הקטן. אומרים באפר תמון ביאליק, ובאפר אחי נתמן. אך אני לא אאמין, ביאליק בין כוכבים יושב, על לוח אור בכתב של אור, עדיין הוא שירים כותב. פתאום מי בא? אחי הקטן, נוגע פעוט וירא, כולו רועד, איי אימא, ואימא למטה בוכה הרבה. שותק עולם הכוכבים הגדול, וביאליק אוהב ילדים, בזרועותיו ייקח את הפעות וימלל בקול נעים. על הארץ לא היה לי ילד, היה פה ילד שלי, ילחץ אליו אחי הקטן, ישכח פחד בכי והיא. ילמד מביאליק הרבה סודות. למה שמש בוער שלהבת? ומה מעבר לכוכבים? ומדוע יש מחלה ומוות? כמובן, ילמד גם כתוב שירים. ופעם, בשבט אמא בגן, ייפול במוחה כעלה נוצץ, שיר זרוק מאחי הקטן.